היי, שלום, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לערוץ של לולי. שלום, ערב טוב לכולם, אלן. אני לריסה גינת, אני הבעלים והמייסדת של סמולטוק, אקדמיה ארצית להנחיית הורים. אני אימא לאביגל, שהיא אוטוטו בת 6, ונעמי קישי בת 2.5. ואני פה לדבר איתכם על שינה של תינוקות וילדים והקניית הרגלים, ולעזור לכם קצת בכלים והנחיה. ערב טוב לכל מי שמצטרף אלינו עכשיו. אני לריסה גינת, אני הבעלים והמייסדת של סמולטוק, האקדמיה הארצית להנחיית הורים. אני אימא של אביגל, שהיא אוטוטו בת 6, ונעמי קישי בת 2.5. ואנחנו פה עוסקים בענייני שינה, של עניינים מאוד חשובים ומאוד בוערים בקרב הרבה הורים לתינוקות וילדים. אז כל מי שיש לו איזשהו קושי בהקשר של השינה ורוצה לשאול שאלה, ולשאול אפילו שאלה אישית לגמרי, זה ממש בסדר ומתקבל ונפלא ונהדר, ואני מזמינה אתכם לעשות את זה וממש ממש לכתוב פה בשאלות למטה את השאלה שלכם, ואני אשמח לעזור לכם ככה בזמן אמת. וכל מי שצופה בי עכשיו מוזמנים לכתוב לי היי, ערב טוב, שלום, אז וברוכים הבאים לערוץ של לולי. ואני לריסה גינת, אני פה לדבר איתכם על נושא של שינה של תינוקות ופעוטות. אוקיי, אז בואו נדבר על כמה כללים מאוד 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 חשובים בשביל שהשינה של התינוק שלנו, של הפעוט שלנו, תהיה שינה טובה, איכותית, כזו שתאפשר את ההתפתחות שלו, את הגדילה שלו. וכמובן כל זה מתוך מקום של ביטחון והיקשרות ואהבה. אז הכלל הראשון שמאוד מאוד מאוד חשוב לשמור עליו ולהקפיד עליו, זה בעצם להרדים את התינוק או את הפעוט בסימנים מוקדמים לעייפות שלו. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להרדים אותו כשהוא בוכה או מקטר או ניג'ס כזה, אלא אנחנו רוצים בעצם להרדים אותו כשהגוף שלו רק מתחיל להרגיש את סימני העייפות. וזה משהו שמבחינת הזמנים יכול פחות או יותר להסתנחרן משהו כמו עם השקיעה או חצי שעה, שעה אחרי השקיעה. אנחנו מדברים על 6:30, 6:00, 7:00 בערב. תתבוננו על הילד בשעות האלה, מאוד מאוד מומלץ גם לסנכרן אותם עם השקיעה. זה עוזר לעלייה ברמת המלטונין בדם, ואז זה עוזר להרדמה, וזה עוזר לתחושת החוסר ערנות, וככה מעודד גם את השינה עצמה. אז מאוד מומלץ אחרי הגן, בייביסיטר או משהו כזה, לקחת את התינוק לאיזה חצי שעה, שעה בגן משחקים, לחוות איתו בהדרגה, בהדרגה, בהדרגה את השקיעה, ואז לחזור הביתה, וכבר בהדרגה להתחיל להכין את התינוק שלנו, את הפעוט שלנו לשינה. זה ממש חשוב שזה יעשה בסימנים המוקדמים של התינוק. אחד הדברים שאני שומעת הכי הרבה זה אולי לנסות ככה למשוך את התינוק כדי שהוא יתעורר יותר מאוחר בבוקר, או כדי שהוא ישן יותר שעות בלילה. ממש לא, להפך. תינוק שנרדם בסימנים המוקדמים שלו ישן שינה טובה, רציפה, איכותית, שינה שתאפשר את ההתפתחות שלו, את הצמיחה שלו. מבחינה הורמונלית זאת תהיה השינה הכי טובה והכי אידיאלית עבורו. אז אנחנו מדברים על משהו כמו חצי שעה, שעה אחרי השקיעה. ילדים מאוד רגישים לכל העניין הזה של תנועת כדור הארץ והשמש, הם מאוד רגישים לדבר הזה, ובאמת להרדים אותו חצי שעה, שעה אחרי השקיעה, שרמות המלטונין עולות, זה דבר ממש ממש מומלץ וממש טוב. לפני שאני עוברת לכלל הבא, אני רואה שיש פה שתי שאלות ואני אשמח לענות עליהן. שאלה של אורטל. היי לריסה היקרה, היי אורטל מהממת, הבת שלי חודש הבא בת שנה, מזל טוב. עדיין מתעוררת בלילה לאכול, ניסיתי מוצץ, מים, לא מוכנה, רק אחרי בקבוק. אני בטוחה שהיא מתעוררת לבקבוק מתוך הרגל, איך ניתן לגרום לה לישון בלי התעוררויות האלה? תודה, מאימא עייפה. אוקיי אורטל, לפני שאנחנו ככה נענה על זה, יש כמה דברים נוספים שאני צריכה לדעת. האם כשהיא מתעוררת בעצם לבקבוק היא מסיימת את כל הבקבוק? כמה מתוכו היא אוכלת? יש מצב שהיא עדיין מתעוררת מרעב, תלוי כמה בעצם היא מסיימת מתוך הבקבוק. האם את מזהה בעצם את סימני הרעב שלה במהלך הלילה כשהיא מתעוררת לבקבוק? גם אם היא בת שנה והיא מתעוררת לבקבוק, זה לא אומר שהיא לא באמת רעבה.
מאוד מאוד חשוב לנסות לראות ולפתוח גם את הסימנים שלה והשפת גוף שלה בלילה, לראות כמה מתוך הבקבוק היא אוכלת, ולפי זה, אם יש לך את האינדיקציה, תכתבי לי עכשיו, אנחנו נפתח את זה ביחד. גם כדאי לפתוח ממש את התזונה שלה במהלך היום. האם היא אוכלת מספיק חלבונים, מספיק פחמימות, האם היא אוכלת מספיק סיבים, מה בעצם ארוחת הערב שלה. ממש חשוב שגם ארוחת ערב תהיה מסביעה, תהיה ארוחה טובה. גם הרבה פעמים תינוקות, בגלל שעכשיו חורף, אם אנחנו שמים את התינוק לישון עם מזגן או עם תנור או משהו כזה, יכול מאוד להיות שהיא מתעוררת גם מתוך תחושה של צמא, ואז כשהיא בעצם מבקשת בקבוק, אז היא צמאה והיא בעצם ממלאה את עצמה בנוזלים. אוקיי, משאירה 60 מתוך 180, זאת אומרת שהיא אוכלת 120 סיסי. זה כן מדבר על איזשהו צורך, בין אם זה צמא או רעב. בואו ננסה לפתוח גם את התזונה שלה במהלך הערב, גם את התזונה שלה במהלך היום. האם היא מתעוררת באיזושהי שעה קבועה לבקבוק, או שהיא מתעוררת כל פעם בשעה אחרת? את יכולה גם ללמד אותה לקחת את הבקבוק לבד, ונניח לשים בקבוק מים עם טיפה תמל מדולל, וממש ללמד אותה אפילו בתחילת הערב להניח את היד שלה על הבקבוק, להראות לה שכאן הבקבוק נמצא, ובמהלך הלילה כשהיא קמה לגשת אליה, לקחת את היד שלה, להניח אותו על הבקבוק, ובעצם להוביל את היד שלה בצורה כזו שהיא בעצם תיקח את הבקבוק לבד. ואז אם ההתעוררות שלה היא באמת מתוך הרגל של נוכחות, שמישהו יהיה לידה, יביא לה, ידבר איתה, יתקשר איתה, ברגע שתעשית את התהליך הזה, יכול מאוד להיות שמספר הפעמים שהיא תתעורר בלילה ילך בעצם ויפחת, ואולי תשאיר רק איזה פעם אחת מתוך צמא. את תראי שלאט לאט, ככל שגם תעשי את זה יותר פעמים, אז גם תוכלי לתת לה רק מים ולא תמל מדולל בשום צורה שהיא. אם את בטוחה בעצם ב-100% שהיא לא מתעוררת מרעב, כי היא לא נראית לך רעבה כמו שהיא נראית לך רעבה במהלך היום, תבדקי רק את העניין של הצמא, ותשאירי לה את הבקבוק רק למים, ממש באותו אופן שהראיתי לך עכשיו, ממש לגרום לה בעצם לקחת את הבקבוק לבד. אם היא צמאה והיא מתעוררת מתוך הצורך הזה, היא תוכל ללמוד לקחת את הבקבוק, לשתות ולתת מענה לעצמה, ואז את בעצם תוכלי להמשיך לישון ולא להתעורר בשביל באמת לתת לה את הבקבוק, אלא היא תוכל לקחת אותו באופן עצמאי ובטוח, והוא פשוט יהיה נגיש לה. אז אני חוזרת רגע שוב על איך בעצם עושים את זה. בתחילת הערב את שמה לה את הבקבוק מים ליד המיטה, את אומרת לה ומניחה את היד שלה על הבקבוק, מתוקה שלי, זה הבקבוק מים, את מרגישה שאת צמאה, פה הבקבוק, תניחי ממש את היד שלה על הבקבוק. בלילות הראשונים, ברגע שהיא מתעוררת, תקחי את היד שלה על הבקבוק, וממש תובילי את היד שלה כשהיא אוחזת בבקבוק לפה שלה. אם היא קצת מתעצבנת עלייך, יכול מאוד להיות שכן מדובר בהרגל של קשר עלייך, שהיא מתעוררת כי יש לה עכשיו את התשומת לב שלך ואת היחס שלך ואת הדינמיקה שלך. אז מה שאת עושה, את פשוט ממשיכה לאט לאט ככה כל ערב, כל לילה, אחרי כמה ימים, משהו כמו 4-5 לילות, את תראי שכשהיא תהיה צמאה, היא תיקח את היד, תניח אותה על הבקבוק, תיקח כמה שלוקים ותירדם לבד, עד כדי מצב שהיא פשוט תפסיק להתעורר גם לצורך הזה, ברגע שיהיה טיפה מזג אוויר יותר נעים. וכמובן גם תבדקי את העניין של הטמפרטורה ושל המזגן והכל. תינוקות מתעוררים מצמא בדיוק גם כמונו, כמו שאנחנו מתעוררים מצמא. אז אורטל, אני ממש ממש מציעה לך שתנסי את זה, תבדקי את זה, ואת יכולה גם לכתוב לי ולראות כאילו איך הדבר הזה הולך. וכמובן תקפידי על ארוחות טובות במהלך היום, על ארוחת ערב טובה ומסביעה. אוקיי, שאלה מצופית. כמה זמן תינוק צריך לישון? צופית, את יכולה בבקשה לכתוב לי בן או בת כמה התינוק, תינוקת, כי זה כמובן תלוי גיל. בגדול אנחנו ממש יכולים לזהות באמצעות השפת גוף של התינוק, האם הוא עייף, האם הוא ישן מספיק, האם הוא שבע משינה. אם התינוק שלך מתעורר כשהוא מחייך, שמח ורני, ואת לא מזהה עליו סימני עייפות, כנראה שהוא
ישן מספיק. אבל אם נניח את מזהה עליו סימני עייפות, חצי שעה עד חצי שעה, 45 דקות מרגע ההתעוררות, כמובן תלוי גיל, זה כנראה מעיד על כך שהוא לא ישן מספיק, ושווה להאריך את זמן השינה שלו במהלך היום והלילה. אורטל, אני הכי שמחה לעזור באהבה ענקית, חיבוק גדול גדול גדול. שאלה של רינת. היי, נאורי שלי בן שנה ושמונה חודשים, כל לילה בוכה כדי לעבור למיטה שלנו, מה ניתן לעשות? אוקיי, רינת, האם זה מפריע לך שהוא מתעורר ומבקש לעבור למיטה שלכם? יש הורים שמאוד אוהבים את זה שהתינוק ישן איתם, ומרגישים עם זה מאוד בנוח, וגם התינוק מרגיש עם זה מאוד מאוד בנוח. אז זה קצת תלוי בך, האם זה נוח לך וטוב לך. אם זה נוח לך וטוב לך, אז תדעי שזה ממש אחלה. ואם יהיה איזשהו רגע או זמן במהלך החודשים הקרובים שזה יפסיק להיות לך נוח וטוב, אז תוכלי לעשות שינוי אם תרצי לעשות אותו. אבל כל עוד זה מתאים לך וזה בסדר לך, אין עם זה שום בעיה, הוא מקבל את הביטחון ממך ואת מקבלת את הקרבול ממנו. אם זה כן מפריע לך וזה משהו שאת רוצה לשנות אותו, אז אני מציעה לך לעשות את הדבר הבא. קודם כל, במהלך אחר הצהריים, בהכנה לשינה בערב, תעשי איתו מעין תרגיל כזה. תקחי את איזושהי בובה שהוא מאוד אוהב, ובעצם תרדימו אותה ביחד במיטה, במיטה שלו. וכל הזמן במהלך אותו אחר הצהריים, כל כמה דקות תגידי לו, גם נאורי ישן במיטה שלו, נכון? ועוד מעט נאורי ילך לישון במיטה שלו כמו הבובה, ואז נאורי יתעורר כשתזרח השמש בבוקר, ואני אביא לך חיבוק גדול גדול גדול, ותאכל ארוחת בוקר, ואז תלך לגן, ואז תשחק בגן. כלומר, כאילו תתארי לו את רצף הפעולות שעומד להיות בהקשר בעצם של המיטה שלו, ובצורה הזו בעצם תחברי אותו קצת יותר למיטה ותתני לו קצת יותר ביטחון במיטה, וגם תחברי אותו לזה שאוקיי, עכשיו הולכים לישון ובבוקר זה יום חדש ואנחנו ניפגש שוב בבוקר. הרי ילדים הרבה פעמים תופסים את כל העניין של שינה גם בצורה של פרידה, אז את בעצם מראה לו בזה שאת מספרת לו שבבוקר מתעוררים ואת תביא לו חיבוק גדול ותלכו ביחד לגן וישחק בגן והכל, את בעצם מראה לו שלפרידה הזו יש סוף ו תיפגשו בבוקר ותלכו ביחד לגן. ושוב אני חוזרת, אם זה לא מפריע לך, אין עם זה שום דבר רע. אני יודעת שזה אולי קצת נוגד גישות אחרות, אבל בגישה שלנו של סמולטוק רואים את המשפחה כמכלול שלם, גם את הילד, גם את ההורים, ואם זה מתאים והרמוני ועובד, אז זה עובד, הכל בסדר. ביום שזה יפסיק לעבוד לך וזה לא יתאים לך, אז תוכלי לעשות את הדברים שאמרתי לך. ואם עכשיו זה לא מתאים לך, אז פשוט תעשי את הדברים שאמרתי לך. וכשהוא מתעורר בלילה, תהי לידו. אם זה מפריע לך, אל תקחי אותו למיטה שלך. גם אל תעשי יום כן, יום לא, כי אז בעצם את מעוררת אצלו עוד יותר את הרצון. אבל כן, תהי לידו. תחבקי אותו, תלטפי אותו, אפילו קצת תחזיקי אותו בידיים כדי לתת לו את הביטחון הזה, ולאט לאט תורידי אותו חזרה למיטה שלו. כמובן, עם כל התהליך שדיברנו עליו גם בשעות אחר הצהריים. רינת, אני מקווה שעניתי לך, ואם יש לך עוד שאלות, את יכולה לכתוב לי פה למטה, ואני אשמח לעזור לך. שאלה של אביבה. בן 8 חודשים, קם כל לילה לאכול, יכול להיות שהוא צמא ואני סתם נותנת לו אוכל. אוקיי, אביבה, האם מדובר בהנקה או בהאכלה מבקבוק? תינוקות יונקים, והאמת שגם תינוקות שניזונים מבקבוק, בגיל 8 חודשים אפשר בהחלט לצפות שהוא רעב. אז מה שאני מציעה לך לעשות זה בעצם לבדוק איך הוא מתעורר בלילה, האם את מזהה את אותם סימני רעב כמו שאת מזהה במהלך היום. אוקיי, בקבוק, זה בסדר, יש מצב שהוא עדיין רעב גם בגיל הזה. אז תבדקי אם את בעצם מזהה סימני רעב כמו במהלך היום.
וגם כמה מהבקבוק הוא מסיים. אם הוא מסיים את כל הבקבוק, יש סיכוי סביר מאוד שזה רעב. תכתבי לי פה פחות או יותר את השעות שהוא מתעורר, אם זה בשעות קבועות, ואם לא. בכל מקרה, אם את מזהה שזה מסימני רעב, סביר בהחלט שהוא גם מתעורר כי הוא רעב, בסך הכל תינוק בן 8 חודשים, אז את יכולה כן להמשיך לתת לו את הבקבוק, ותהי כל פעם עקבית לגבי כמה מהבקבוק הוא אוכל. בפעם, פעמיים, שלוש, שאת תראי שהוא בעצם אוכל כמה שלוקים רק, ולא ממש מסיים את הבקבוק, או לא אוכל איזה ממש מסה גדולה מתוך הבקבוק, אז תוכלי להוריד לו בקבוק אחד נניח, ולהשאיר את הבקבוק של לפנות בוקר. אוקיי, אני רואה שאת כותבת לי, היה רגיל לישון לילה שלם, הולך לישון ב-9 וקם בשעה 3 לפנות בוקר. אוקיי, שעה 9 לתינוק בן 8 חודשים אוכל 120 סיסי. אוקיי, שעה 9 לתינוק בן 8 חודשים זה טיפה מאוחר. אני ממש ממש מציעה לך להקדים את זה ל-6:30-7. תני לו בקבוק לפני השינה, לא במיטה, נניח בישיבה על כיסא ליד המיטה, תוודאי שהוא לא נרדם על הבקבוק. ברגע שהוא מסיים את הבקבוק, אם הוא לוקח מוצץ, תני לו מוצץ, תניחי אותו במיטה, ותראה, תחבקי אותו, תלטפי אותו, תרגיע אותו, תהי שם בשבילו ולמענו. יכול מאוד להיות שהוא מתעורר יותר פעמים כי הוא הולך לישון יותר מאוחר, אז תנסי להקדים ממש את שעת ההשכבה שלו ל-6:30-7, ותראי גם שיכול מאוד להיות שהוא יתעורר בפעם הבאה לאכול דווקא ב-5 לפנות בוקר ולא ב-3 לפנות בוקר. עכשיו, 120 סיסי, יש מצב שהוא רעב, תתני לו את זה כמובן, תרגישי קצת איך הוא בעצם אוכל אותו, תוודאי שהוא לא נרדם על הבקבוק, שהוא מסיים את הבקבוק ואז הולך לישון לבד. אפילו תתני לו את המוצץ, שיקח את המוצץ לבד, ותוודאי שהוא הולך לישון בעצם בלעדיו. בלילות הראשונים שתראי שהוא לוקח נניח לא 120 סיסי מהבקבוק, אלא 20-30 סיסי, אז לאט לאט תתחילי לגלל את הבקבוק, לתת לו מים במקום, או שפשוט תורידי את הבקבוק לגמרי, ואם הוא יתעורר, אז פשוט את יודעת, תחבקי אותו, תלטפי אותו, תתני לו מענה באופן אחר. אבל כרגע בגיל הזה, בגיל 8 חודשים, אני בהחלט צופה שהוא רעב. אז את יכולה פשוט להמשיך לתת לו את זה, רק פשוט לוודא שהוא לא נרדם על הבקבוק, אלא נרדם אחר כך באופן עצמאי. אני רואה שרינת כתבה, תודה רבה, את מהממת, האמת שזה כן מפריע, אני אקח את הטיפים לתשומת ליבי, תודה רבה. רינת, באהבה ענקית, את מוזמנת להמשיך לעדכן ולכתוב איך זה הולך לך, אני הכי שמחה לעזור בעולם. צופית שואלת, יש לי דודה שלפני 10 חודשים ילדה תינוק, והתינוק שלה ישן, אבל הוא לא ישן טוב. רגע, אני רוצה לראות את ההמשך שלך. סליחה, אני לא מבינה כל כך מה כתבת. אולי מניקה אותו ונותנת לו לישון, לשתות מזון לתינוקות, והוא לא ישן טוב אחרי הבקבוק, מה צריך לעשות במצב הזה? אוקיי, אני לא בדיוק מבינה את כל הסיטואציה. את יכולה בבקשה לפרט מה הכוונה שהוא לא ישן טוב, לכמה פעמים בלילה הוא מתעורר? את יכולה לכתוב לי בעצם אם היא מניקה אותו בלילה, נותנת לו בקבוק, כאילו איך את בעצם רואה שהוא לא ישן טוב, איך את מגדירה את זה שהוא לא ישן טוב? אביבה, זה לא מוקדם מדי לישון בשעה 6:30? בכלל, בכלל, בכלל לא. שתדעו שתינוקות וילדים מסולחנים עם התנועה של כדור הארץ והשמש. עקרונית, מבחינה פיזיולוגית, תינוק, ילד, וגם אנחנו בתור מבוגרים, אמורים ללכת לישון פחות או יותר סביב השקיעה ולהתעורר סביב הזריחה. אנחנו חיים היום בעולם מודרני, ניאונים ומסכים והכל, אבל זה לא הפיזיולוגיה הטבעית של הגוף, ותינוקות וילדים שעדיין מחוברים באופן טבעי לגוף שלהם ולצרכים שלהם, אז ממש ממש מומלץ להרדים אותם כמו שהטבע התכוון. גם אגב, במקביל לשקיעה, חצי שעה, שעה אחרי השקיעה, מבחינה הורמונלית, התינוק ממש ברמה הורמונלית הכי אופטימלית עבורו לשינה, שינה שהיא טובה ואיכותית וכזו שממש מאפשרת את ההתפתחות שלו. אז אני ממש ממש מציעה להרדים אותו פחות או יותר סביב השקיעה, 6:30-7, ותינוק בן 8 חודשים הוא הכי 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 זקוק לזה בעולם.
אוקיי, צופית, אני ממשיכה את השאלה שלך. תינוק בן 10 חודשים, הוא קם 3 פעמים. היא אמרה לי פעם שהתינוק שלה מתעורר באמצע הלילה ובוכה. אוקיי, אם הוא בוכה, הוא בוכה כי הוא רעב, היא נותנת לו לאכול, הוא בוכה כי הוא זקוק רגע לתשומת לב, לחיבוק, ליד, מה היא עושה בעצם ברגע שהוא מתעורר ובוכה? איך היא בעצם עוזרת לו להירדם חזרה? תכתבי לי קצת, אני אענה לך גם. ובינתיים שאת כותבת לי, אני רוצה לדבר למעשה על הכלל, על הכלל השני שלנו בהקשר של הרדמה של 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 תינוקות וילדים, וזה בעצם להרדים את התינוק ואת הילד באווירה טובה ומדויקת לשינה עבורו, שהמשמעות של זה זה בהדרגה לנתק אותו מגירויים, שזה משחקים, צעצועים, ספרים, מסכים. ממש ברגע שאתם מזהים את שפת הגוף שלו לעייפות, קודם כל תגידו לו שעוד מעט אנחנו הולכים לישון, ואז אנחנו מתחילים לעשות בעצם את הניתוק מגירויים באופן הדרגתי. אפשר לעשות ממש טקס כזה, תלוי גיל כמובן, טקס כזה של לסדר את כל הצעצועים במקום, להגיד לילה טוב לצעצועים. את המקלחת מאוד חשוב לעשות באווירה רגועה, שלווה ונינוחה, דווקא מקלחות שהן כאלה נורא שמחות ומשחקים וכיפים וזה וזה וזה, ממש יכולים להוציא את התינוק משינה, ואז לעשות את המעבירה של השינה, ואז לעשות את ההרדמה יותר ארוכה ויותר מייגעת. אז אם אפשר אפילו את המקלחת באור כזה טיפה מומעם, באווירה כמה שיותר רגועה, שלווה ונינוחה, להכניס לחדר באווירה רגועה, שלווה ונינוחה, כזה חצי חושך, להלביש אותו אם הוא יונק או אוכל ניזון מתעמל, לתת לו את הבקבוק לא במיטה או את ההנקה לא במיטה, לידו בכיסא בחדר, לוודא שהוא לא נרדם על זה, ופשוט בהדרגה נניח להרדים קצת בידיים ואז להניח במיטה, וממש לייצר את האווירה המדויקת לשינה כאילו באופן מאוד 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 הדרגתי ומאוד נינוח. תדמיינו שבעצם המטרה שלכם להגיע להרדמה עצמה, לשינה עצמה, זה כשכמו שאתם נניח עולים במדרגות, אנחנו קוראים לזה בסמולטוק בשיטת המדרגות, כמו שאתם בעצם עולים במדרגות, כשהמטרה שלכם זה להגיע לקצה של המדרגות לא מתנשפים. עכשיו, איך בעצם תגיעו למדרגות לא מתנשפים? אם נניח יש לכם הרבה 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 מדרגות, תגיעו מתנשפים, נכון? אם אתם עולים מהר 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 במדרגות, תגיעו מתנשפים. כלומר, אם אני עושה הרבה שלבים לשינה, אז התינוק שלי לא ירדם טוב, הוא ממש יהיה לו קשה להירדם והשינה שלו לא תהיה איכותית. או אם נניח אני מזהה כבר שהשעה סתם 7 בערב ואני בלחץ ובסטרס ואני טק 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 מנסה לתקתק את התינוק. אגב, ילדים ותינוקות לא אוהבים שמתקתקים אותם, זה לא העניין שלהם, כשמתקתקים אותם מתחילה ההתנגדות, אז הוא גם לא ירדם טוב, נכון? הוא לא ישן טוב, הוא יתעורר מלא פעמים בלילה. אם נניח אני אדלג על מדרגות, אז אני גם אתנשף, בדיוק אותו דבר. אם נניח זיהיתי שהשעה 8 בערב, אבל אני מדלגת על המקלחת ואני מנסה לעשות את זה כאילו לדלג על שלבים שהוא כבר רגיל אליהם, שזה השלבים שלו לשינה, אז הוא גם לא ירדם טוב. אז ממש ממש חשוב, תזכרו כאילו את העניין של העלייה במדרגות, שיש לכם איזה 4-5 מדרגות, איזה 4-5 שלבים בכניסה לשינה, שאתם עושים אותם באופן מאוד רגוע, מאוד שלב, מאוד נינוח, ואז המטרה שלכם זה בעצם להגיע למדרגות, לא, לקצה של המדרגות, לא מתנשפים, אלא שלבים רגועים ונינוחים, וככה התינוק שלכם ירדם בצורה טובה, איכותית, וישן שינה טובה ואיכותית ורציפה. יכול להיות שלוקח איזה רגע להתרגל לזה, אבל זה בסדר. אגב, יש משהו שהרבה הורים לא יודעים, אבל לא לכל תינוק מתאים לעשות מקלחת לפני השינה. יש תינוקות ששפת הגוף שלהם לעייפות, שפת הגוף המוקדמת שלהם לעייפות, הסימנים המוקדמים שלהם מופיעים פרק זמן מאוד קצר לפני שהתינוק מתחיל לקטר ולפקוט, ואז אם זה פרק זמן מאוד קצר לא מתאים לעשות מקלחת, וכשעושים מקלחת זה ממש מעריך אחר כך את ההרדמה. אם זה המצב אצלכם,
תעשו את המקלחת לפני הסימנים של התינוק. נניח בשעות אחר הצהריים, כאילו בלי קשר לשינה, נניח בחמש, חמש וחצי, או בשעות הבוקר, תלוי כמובן בגיל, ואם זה מתאפשר. ואז שאתם מזהים את הסימנים של התינוק שלכם, אז פשוט תגידו לו שעוד מעט אנחנו הולכים לישון, תיקחו אותו, תלבישו אותו, תעשו לו אולי איזה עיסוי נעים בחדר, תניקו אותו, תביאו לו בקבוק, ואז תתחילו בעצם את ההרדמה עצמה במיטה, בחושך. תנסו להתבונן בתינוק שלכם ולראות בעצם אם המקלחת לא מעריכה לכם עכשיו את זמן ההשכבה, והיא באמת המקום שלה שם. יש הרבה משפחות שממש ממש ממש שווה להקדים את זמן המקלחת, כדי שהשינה של התינוק תהיה שינה יותר טובה ויותר איכותית ויותר רציפה. אוקיי, אז אני עוברת עכשיו לשאלות ששאלו אותי כאן. השאלה של מיכל ממרם: אני יכולה לכתוב על עצמי וזה נשמע דומה, תינוק בן 10 חודשים, יונק, והשינה שלו מאוד לא רציפה, מתעורר מספר פעמים רב ורוצה הנקה, אם אני נותנת לו מוצץ במקום ציצי הוא תופס אותו ביד ומעיף לרצפה. אוקיי, מיכל, האם היניקה שלו כשהוא מתעורר בלילה היא יניקה אפקטיבית? כאילו את מרגישה שהוא ממש יונק, או שזה ממש כמה מציצות קטנות כאלה? אוקיי, אם הוא יונק יניקה אפקטיבית, הוא כנראה רעב או צמא. תינוקות גם יונקים כמובן מצמא, ובמיוחד עכשיו שאנחנו ישנים עם תנורים ומזגנים והכל, אז כמובן ביניקות שהוא יונק באופן אפקטיבי ואת מזהה בעצם בגוף שלו שהוא מתעורר כי הוא רעב או צמא, תתני לו את זה. בפעמים שהוא מתעורר ומבקש יניקה כזו מאוד מאוד קטנה כזו, כנראה שהוא יונק, ובצורה הזו הוא בעצם יודע להרדים את עצמו לשינה. אז הדבר הראשון שאת צריכה לעשות זה בעצם בתחילת הלילה, נניח להרדים אותו באופן אחר שהוא לא בהנקה. נניח להניק אותו בישיבה על כיסא והכל, ושאת מזהה את הנקודה שבה הוא סווה, קודם כל מאוד מאוד חשוב שתוודאי שהוא סווה ורואים את זה בשפת גוף שלו, ושאת מזהה את הנקודה הזו, אז תנתקי אותו, תתני לו מוצץ, ותתחיל לחבק אותו, ולנשק אותו, ולהרגיע אותו. אם הוא מעיף את המוצץ ומבקש הנקה, את יכולה לתת לו קצת, ואז ברגע שהוא רגוע לנתק ולהחזיר לו את המוצץ שוב, ולאט לאט את יכולה גם לתת לו את המוצץ ולחבק אותו ולנשק אותו ולהגיד לו שעכשיו הולכים לישון והולכים לישון עם מוצץ, ואתה תישן טוב ואתה תתעורר בבוקר, ואמא שוב תביא לך ציצי בבוקר, או כשתתעורר שתהיה רעב, אבל זה בסדר להגיד לו שיש בעצם סיום לפרידה, כמו שאמרנו גם במקרה הקודם. ואתה תתעורר בבוקר, ואם אתה תביא לך ציצי בבוקר, וחיבוק גדול גדול גדול, ונשיקה גדולה גדולה, ואנחנו סתם נלך לגן, או נלך לגן משחקים ולשעשועים, ממש תתארי לו את מה שהולך לקרות בעצם בבוקר של אחרי. גם אם הוא לא בדיוק מבין את כל מה שאת אומרת, הוא מבין את הטון שלך, שהוא מאוד רגוע, והוא משדר הרבה ביטחון, והרבה נחת, והרבה שלווה. והשלב הראשון זה בעצם בתחילת הלילה לאפשר לו להירדם שלו בהנקה, בחיבוק, בידיים בהתחלה עם המוצץ, ואז לאט לאט בפעמים שהוא מתעורר במהלך הלילה בשביל הנקה שהיא לא יניקה מרעב או מצמא, ואת יכולה לזהות את זה באמצעות השפת גוף שלו, אז יכולה לתת לו עוד פעם את החיבוק ואת המוצץ ואת הליטוף ואת הרוגע הזה בשביל לעזור לו בעצם להתכנס לשינה. ולאט לאט נניח תלמדי אותו לקחת את המוצץ לבד כשהוא מתעורר באמצע הלילה או בתחילת הלילה. איך את עושה את זה? ממש בתחילת הלילה את שמה את המוצץ באיזושהי פינה אסטרטגית במיטה, מניחה את היד שלו על המוצץ, וממש מובילה את היד שלו שהוא אוחז במוצץ, לשים אותו בפה שלו באופן עצמאי. ואותו דבר גם כשהוא מתעורר באמצע הלילה, את לוקחת את היד שלו, מניחה את היד שלו על המוצץ, ובעצם מעבירה את היד כשהיא אוחזת במוצץ לתוך הפה שלו. ובצורה הזו את בעצם מלמדת אותו לאט לאט לקחת את המוצץ לבד, ובפעמים שהוא בעצם יתעורר רק בשביל היניקה עצמה, בעצם רק בשביל האפקט הזה של היניקה, הוא ידע לקחת את המוצץ לבד. ובפעמים שהוא מתעורר להנקה מרעב או מצמא, הוא יקרא לך, ואני מבטיחה לך שמספר הפעמים שהוא מתעורר באמצע הלילה ילך ויפחת משמעותית, וזה פשוט יצטמצם לפעמים שבהם הוא רעב או צמא.
אוקיי, שאלה של שר. מיכל, אני מקווה שעזרתי לך ועניתי לך, את יכולה כמובן לשאול אותי עוד. שאלה של שר, בני בן שנה וחמישה חודשים, ובמהלך השינה הוא מתעורר ומבקש לעבור לישון איתי, ושאני אהיה קרוב אליו. איך ניתן לבצע תהליך למידה כשהוא ישן לילה שלם במיטה שלו? אוקיי, שר, זה בדיוק אותו מקרה כמו שהיה גם קודם בשאלה של רינת. אם זה לא מפריע לך וזה נעים לך שהוא, או נעים לך, סליחה, אני לא מזהה לפי התמונת פרופיל, אם את... את אישה. אוקיי, סליחה. אם זה נעים לך וזה טוב לך וזה מתאים לך שהוא ישן איתך וזה נעים לך וכיף לך להתקרבל איתו, אז הכל בסדר. את יכולה להישאר איתו ולהיות קרובה אליו וזה ממש אחלה. אם בעצם זה כן מפריע לך ואת רוצה בעצם לעשות את השינוי ואת לא רוצה שהוא יעבור לישון איתך אלא יישאר לישון במיטה שלו, אז אני ממש מציע לך לעשות את אותו דבר כמו שאמרתי לרינת קודם לכן. במהלך אחר הצהריים תקחי איזה בובה ואת יודעת תרדימו ביחד את הבובה במיטה שלו ותגידי לו שעוד מעט גם אתה מתוקי תישן במיטה שלך ואתה תתעורר בבוקר ואני אביא לך חיבוק גדול ונאכל ארוחת בוקר ביחד ונלך ביחד לגן ונעשה ככה וככה וככה ואז באמצע הלילה כשהוא מתעורר אז תהיי שם תחבקי אותו, תנשקי אותו ותגידי לו עכשיו אתה הולך לישון כמו הבובה עם הבובה ואנחנו ניפגש בבוקר ממש תהי שם בשבילו ולמענו זה פשוט תתני לו קצת יותר ביטחון במיטה שלו כמה לילות כאלה ובלי שיווצר מצב שלילה את כן לוקחת אותו, לילה לא, לילה כן, לילה לא. תייצרי עכשיו איזה חזית אחידה, ופשוט כל פעם שהוא מתעורר, תגשי אליו, תחבקי אותו, אפילו קצת תרימי אותו בידיים, הוא צריך כנראה את הביטחון שלך, את המגע שלך. תני לו יד רגע, שהוא יקבל את הביטחון בשינה, במיטה שלו, ואחרי כמה ימים זה לאט לאט ילך ויפחת וירד בהדרגה עד כדי מצב שאולי הוא רגע יקרא לך, תוכלי לגשת אליו להגיד לו לילה טוב מתוק אני פה אני אפגש בבוקר ולחזור חזרה למיטה שלך עד כדי מצב שבו הוא פשוט יפסיק להתעורר באמצע הלילה ופשוט ישן שינה טובה ואיכותית ושוב כמובן אם זה לא מפריע לך אז שתדעי שהכל בסדר, ואת יכולה להתקרבל איתו וליהנות איתו עד כדי נקודה שזה כן יפריע לך, ואז תוכלי לעשות את השינוי באופן שבו אמרתי לך גם עכשיו. אוקיי, שאלה של שירן. תינוקי בן 10 חודשים ישן בערך ב7 וקם פעמיים בלילה. אני נותנת לו בקבוק של 120 בערך, לפעמים אוכל הכל, אבל לרוב אוכל בערך 60cc. יש דרך לגרום לו לישון לילה שלם. אוקיי, מה שאני מציעה לך לעשות, 60cc זה טיפה גבולי, יכול להיות שהוא מתעורר לפחות באחת הפעמים מתוך צמא. מה שאני מציעה לך לעשות זה שבפעם הראשונה שהוא מתעורר, תנסי לתת לו קצת מים. תראי איך הוא מגיב לזה. יכול להיות שהוא ישתה טיפה מים בלילות הראשונים, ואז בעצם הפעם השנייה שהוא יתעורר, יכול להיות שהוא לא יאכל 60cc, אלא יאכל 80cc או 100cc או משהו כזה. אם זה המצב, אז תוכלי להחליף לפחות התעוררות אחת במים. יכול מאוד להיות, אגב, שאחרי כמה פעמים של המים, הוא פשוט ישן ברצף עד הפעם הבאה בעצם שהוא יהיה רעב, ושם הוא יאכל 120cc או 120, שזה בהחלט מעיד על רעב. אם בעצם את נותנת לו קצת מים בפעם הראשונה, ואת רואה שבפעם השנייה שהוא קם הוא עדיין אוכל 60cc, קודם כל תשאירי את זה במשך כמה ימים, תראי איך זה משתנה. יכול להיות שהוא כבר בעצם יפסיק להתעורר לפעם הראשונה, ואז תוכלי לפעם השנייה לעשות בדיוק את אותו דבר בהדרגה, לתת לו טיפה מים, יכול להיות שהוא מתעורר כי הוא צמא, אז הוא ישתה קצת מים, את יכולה גם ללמד אותו לקחת את הבקבוק מים לבד, ממש כמו שהם... תיארתי קודם גם לגבי המוצץ וגם לגבי הבקבוק, גם בשאלה של רינת, ואת יכולה פשוט לתת לו קצת מים גם אחר כך בפעם השנייה, ופשוט תרגישי אותו כל פעם ותזהי בסימנים שלו, בשפת גוף שלו, מה בדיוק הוא צריך בכל רגע נתון,
ואם הוא מתעורר כי הוא רעב או כי הוא צמא, ממש תרגישי אותו. בגלל שאת אומרת שהוא אוכל רק 60 סיסי, זה טיפה גבולי, זה מאוד יכול להיות גם מצמא. בגלל זה אני אומרת ככה, תנסי את העניין של המים, ואז לאט לאט תראי איך זה משפיע בעצם גם על ההתעוררות השנייה. אוקיי, השאלה של ליטל. ואני רואה על הבקבוק, שירן, אני רואה ששאלת אם עדיף לא לתת לו להירדם על הבקבוק, אז כן, בהחלט, בהחלט עדיף לא לתת לו להירדם על הבקבוק. ואז ראיתי שכתבת שיש לציין שהוא סרבן מוצצים דגול, אין עם זה שום בעיה, גידלתי שתי בנות סרבניות מוצצים, הכל בסדר, הן יכולות להירדם לבד גם בלי מוצץ, זה ממש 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 בסדר. אוקיי, שאלה של ליטל. תינוק בן חודשיים וחצי ישן יותר טוב על הגב, קם רק פעם בלילה לאכול. סליחה, כתבת בעצם תינוק בן חודשיים וחצי לא מוכן לישון על הגב, קם כל חצי שעה. אוקיי, אני לא מצליחה להבין כל כך מה קורה פה. מוכן לישון רק על הבטן, מה לעשות? אוקיי, כתבת שהוא... את יכולה טיפה לפרט מה, מה בעצם קורה בלילה, אם הוא קם רק פעם אחת לאכול, ובשאר הפעמים הוא קם כל חצי שעה, או שהוא קם כל חצי שעה, וכל חצי שעה הוא אוכל, והאם הוא לא ישן על הבטן או על... בקיצור, תפרטי קצת, אני ממש אשמח לעזור לך. אוקיי, השאלה של גל כהן, עד איזה שעה כדי להרדים את התינוק לשנת אחר הצהריים? גל, זה ממש ממש תלוי בגיל, מאוד מאוד תלוי בגיל של התינוק וגם בסימני העייפות שלו. בגלל שעכשיו השקיעה היא בשעה יחסית מוקדמת, אז אם את מזהה נניח סימני עייפות בגוף של התינוק סביב 4:30, אז הייתי מציעה לך ב-5:30 כבר להרדים אותו לשנת לילה, ו-5:30 רבע לשש, ולא להרדים אותו לשנת אחר הצהריים. אבל כמובן שזה תלוי גיל, אני מדברת על גילי, מה שאמרתי לך עכשיו, על גילי חצי שנה, 7 חודשים, תלוי גם כמובן בשפת גוף שלו. אם את מזהה סימנים לקראת 4:30, תנסי לא להרדים אותו כבר לשנת אחר הצהריים, אלא להרדים אותו ב-5:30 רבע לשש לשנת לילה, זה ממש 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 יטיב עמו. אוקיי, הזמן שלנו קצת הולך ומתקצר, אז בואו נראה כמה שאלות עוד יש לנו. אוקיי, שאלה של סשה. תינוק בן 6 חודשים, עוד שבוע, התחלתי לפני שבועיים לנסות ללמד אותו להירדם במיטה ולא על הידיים. כשאני מניחה אותו במיטה אחרי כמה שניות או דקות, הוא מתחיל לפקוד, גם כשאני מלטפת ועושה ונרגע רק כשאני לוקחת אותו לידיים, מרימה אותו ברגע שבוכה, וככה זה לפחות 3-4 פעמים, כבר שבועיים זה ככה, ועוד לא נרדם במיטה לגמרי. האם זה מוקדם מדי להתחיל את התהליך? לא בטוח שזה מוקדם מדי להתחיל את התהליך, אבל דווקא מה שאת אומרת, בגלל שזה נמשך כבר שבועיים ואין איזושהי התקדמות בתהליך, יכול מאוד להיות שזה אינדיקציה לזה שאת מרדימה אותו טיפה מאוחר מדי מבחינת הגוף שלו. תנסי להקדים את ההרדמה עצמה, לנסות להרדים אותו ב-6:15, ואז בעצם הוא יהיה יותר פנוי לתהליך למידה. סליחה רגע. הוא יהיה יותר פנוי לתהליך למידה, ואת תוכלי ללמד אותו להירדם במיטה שלו באופן הרבה יותר איכותי ומימן וטוב. אז תנסי לייצר את התהליך למידה בסימנים המוקדמים שלו. תינוק בסימנים המאוחרים שלו, כשהוא מאוד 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 עייף, יש נוכחות של הורמון של אדרנלין באדם, וזה מאוד מעכב תהליכי למידה, וככה ממש ממש יכול להפריע. אז תנסי ממש להקדים את זה ולהרדים אותו יותר מוקדם, ופשוט להמשיך את התהליך הזה, רק לעשות את זה טיפה יותר מוקדם. אוקיי, שאלה של רגינה. ערב טוב, בני בן 7 חודשים, בעיית שינה אצלו היא במשך היום. אין יציבות במשך הזמן שישן, בקלות נרדם בבוקר ויכול לישון בין שעה לשעה וחצי, בצהריים מתקשה להירדם וישן פחות משעה.
ולא מסוגל להירדם לתנומה של אחר הצהריים, הוא מאוד עייף, בכיין, מראה את כל סימני עייפות, אך שום דבר לא עוזר בלהרדים אותו, וכמובן שזה מקשה עליו למשוך עד שנת לילה, ויש קושי להרדים אותו לשנת לילה, זה מלווה בבכי, התנגדות, ויכול להימשך עד שעה וחצי. מיותר לציין שבגלל שישן כל יום מספר שעות שמשתנה, זה מקשה על שמירה של סדר היום, איך ניתן לעזור לו לישון טוב יותר במשך היום, ובעיקר להירדם לתנומה שלישית שכן עדיין זקוק לה. אוקיי, מה שאני מציעה לך לעשות, זה קודם כל לוודא שאת מרדימה אותו גם במהלך שעות הצהריים באווירה שהיא מתאימה בשבילו. נניח מחשיכה בהדרגה את החדר, נניח מוודא שהוא שבע, נניח מנתקת מגירויים, אל תחשפי אותו למסכים אם קשה לו להתכנס אחר כך, תנסי ממש לשמור על אווירה משהו כמו חצי שעה 45 דקות לפני השינה שלו של שנת צהריים, אווירה מאוד מאוד שקטה, מאוד רגועה, ותראי בעצם איך זה משפיע לו על השינה ואיך זה עוזר. עוד משהו שמאוד מאוד מאוד עוזר לתינוקות לישון טוב גם במהלך היום וגם בלילה, זה לצאת איתם בזמן הזריחה לשמש, אפילו קצת מרפסת או קצת בחוץ, משהו כזה, ממש לחשוף את האור שלהם, את האור של הפנים, העיניים, לקרניים הראשונות של השמש, של הקרניים עתירות בויטמין D, מאוד מאוד בריא, מאוד מאפס הורמוני שינה, מחזק מערכת חיסונית בטירוף, מאוד עוזר לעיכול, וגם עוזר מאוד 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 לשינה. כנ"ל גם לגבי טיול בשעות אחר הצהריים, גם זה ממש עוזר שהתינוק בעצם יחווה את השקיעה, ואז רמת המלטונין שלו תעלה. זה יכול גם טיול קצר, כן, רבע שעה 20 דקות. תראי שאם תתמידי בעניין של הזריחה והשקיעה במשך כמה ימים, אפילו תציעי אותו, את יודעת, עם מלא סמיכות והכל, זה ממש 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 ישפר את השינה שלו ואת ההרדמה שלו. והדבר הראשון שהייתי מציעה לך לעשות, בין היתר, זה להקפיד על אווירה מאוד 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 שלווה ומאוד רגועה לפני הכניסה לשינה של שנת צהריים. אגב, אם הוא ישן משהו כמו שעה וחצי, שעתיים וחצי של שנת צהריים, לא בטוח שהוא זקוק לשנת אחר הצהריים, תוכלי פשוט להקדים טיפה את שנת הלילה. אני מציעה לך שתנסי את הכיוונים האלה, ואת יכולה כמובן לכתוב לי ולראות בעצם איך זה הולך ואיך זה מתקדם. אוקיי, קרים, אני צריכה, מסמנים לי פה שאני קצת צריכה לסיים. אוקיי, אז בואו נלך, נבחר שאלה אחרונה, אחרונה, אחרונה. ואני מתנצלת לכל מי שלא הספקתי לענות, תנסו לצפות בווידאו הזה שוב, ויכול להיות שעניתי לאחד מהאימהות או אבות למעלה, וזה אתם יכולים להשתמש בכלים האלה גם, ולעזר בזה ולקבל את הכלים גם. אוקיי, שאלה אחרונה של עיניו. תינוק בן כמעט 7 חודשים, היה ישן מצוין, ולאחרונה הוא מתקשה להירדם ב-8 כמו פעם, ומתעורר המון בלילה, שלא כמו בחודשיים שלפני, מבקש לאכול ב-12 ומתעורר בין לבין, ושוב מתעורר ב-4 ושוב אוכל ומתעורר ב-5 או ב-6, מה עושים? אוקיי, קודם כל עיניו, תנסי להקדים קצת את שעת ההרדמה שלו, 8 לגיל 7 חודשים זה טיפה מאוחר. חשוב שהתינוק בעצם ישן פחות או יותר אחרי השקיעה, 6, 6.5, 7, תנסי להקדים את זה. תראי שאם תקדימי את זה אחרי כמה לילות שאת מקדימה את זה, מספר הפעמים שהוא יתעורר במהלך הלילה ילך ויפחת. עוד משהו שמאוד חשוב לדעת, שבגיל 7-9 חודשים יש שלבי התפתחות של התפתחות מוטורית, ויכול להיות שעכשיו הוא קצת מתעורר יותר פעמים בלילה, כי הוא בדיוק לומד לעשות משהו חדש. אולי הוא פתאום התיישב לך, או יזחל, או משהו כזה. אז קודם כל תקדימי את שעת ההרדמה. תראי שזה בכל מקרה כנראה יוריד את מספר ההתעוררויות, ותחכי איזה כמה ימים בסבלנות. יש מצב שהוא פשוט מתחיל לעשות משהו חדש, וככה המוח חמוס בגירויים והתפתחויות,
והכל דווקא בגלל שאת מתארת שזה שינוי, אז מאוד יכול להיות שזה גם כן בין היתר שייך לזה. בינתיים קודם כל תקדימי את זמן ההרדמה, תקפידי על איזושהי חשיפה לשמש בשקיעה שמאוד מאוד יכולה לעזור מבחינה הורמונלית, על אווירה שמתאימה בשבילו לשינה, ובפעמים שהוא מתעורר בלילה תתני לו את החיבוק, את הליטוף שהוא צריך, אם את מזהה שהוא רעב כמובן תתני לו לאכול. אגב, אם הוא עושה משהו חדש, יש מצב שהוא רעב יותר בלילה מאשר לפני כמה חודשים, ותראי אם את רואה שזה לא משתנה ושזה לא משתפר עוד כמה שבועות, אז אני אשמח לעזור לך ולכוון אותך מה לעשות בהקשר לזה. אבל יש מצב שזה פשוט איזשהו שלב מעבר, שלב התפתחותי, והוא כרגע מתעורר פשוט יותר פעמים, כי הוא עוד יום יומיים יעשה לך איזה משהו חדש. אז תחכי עם זה בסבלנות, ופשוט תעשי את מה שאמרתי לך גם בהקשר של הרדמה, של הקדמה של שעת ההרדמה והאווירה המתאימה, החשיפה לשמש והכל. טוב יקרים, תודה רבה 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 לכולם. תמשיכו לכתוב ולהתנסות ותראו את הווידאו הזה שוב, יכול להיות שיש בזה כלים ושעניתי על שאלות שיכולות לעזור גם לכם. אז תודה רבה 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 ולילה טוב לכולם. אני לריסה גינת, הבעלים והמייסדת של סמולטוק, ואימא לאביגל ונעמי, ושמחתי לעזור לכם הערב בכל מה שקשור להרדמה ולשינה של תינוקות ופעוטות. לילה טוב בינתיים.